גרמניה השתנתה במשך מאות שנים כתוצאה מהגירה. בימים אלה נשאלת גם השאלה איך אנשים עם רקע הגירה ייקחו חלק מהותי בחברה. ברחבי גרמניה הוקמו ארגונים על ידי אנשים שרוצים להיקרא יותר מסתם מהגרים. ארגונים אלה נקראים בשמות כמו רפובליקה לאומית, יומה או אנשי המדיה הגרמנים החדשים. איך יכול להיראות מגוון החברתי כיום ואיך אפשר ליצור ליכוד ושיתוף בחברה? על שאלות אלה התבסס הקונגרס הלאומי השני לארגוני הגרמנים החדשים, המקודם על ידי הממשלה הגרמנית. המסר, אנחנו שייכים וגם אנחנו רוצים להשתתף. קוראים לי שילה מייסורקר ואני יושב ראש ארגון אנשי המדיה גרמנים החדשים. אני מייצגת את דמיגרה, ארגון הגג לנשים מהגרות. אני המייסד של יכול להיות יותר צבעוני. בזמן האחרון, שיחות ימניות וגזעניות נהפכו למשהו נורמטיבי בלב החברה שלנו. בנוסף לכך נהיה ברור שאנחנו, בתור הארגונים הגרמנים החדשים, צריכים לעבוד ביחד כדי להישמע. כבר שנים אנחנו מדברים וחושבים על איך אנחנו יכולים לבסס את דברינו בצורה טובה יותר, איך אנחנו יכולים להגן על האסלאם ואיך אנחנו צריכים להגיב על הערות גזעניות. אבל למרות זאת, אנחנו עדיין עסוקים בלנקות אחרי עצמנו. זה לא יכול להיות שאנחנו מונים 20% מהאוכלוסייה הגרמנית, אבל כאשר מסתכלים על המוסדות השונים, אין שם 20% נציגות. אנחנו דורשים שהממשלה תכיר בבעיה ותעשה הכל כדי ליצור שוויון מוחלט בכל היבט אפשרי. שיהיו הזדמנויות שוות לחינוך, ובנוסף שתהיה נציגות מהגרים בפוליטיקה, במדיה ועוד. בואו נתמודד נגד הגזענות בפתיחות ובלי פחד, כי רק ככה אפשר להילחם נגדה. המשתתפים והמשתתפות בקונגרס כבר כל כך מושפעים מהפוליטיקה, שיש לי הרגשה שהאנרגיה והאחדות בחדר באמת יכולים להוביל לתנועה חברתית חדשה. אנחנו רוצים שינוי בחוקה ויעד מדיני חדש בגרמניה. כבר היו שינויים מהותיים בעבר כאשר המודעות החברתית התפתחה. בדיוק בגלל זה, איכות הסביבה היא יעד מדיני עכשווי בגרמניה. ברצוננו להוסיף יעד מדיני חדש, שגרמניה תהיה יעד להגירה מארצות שונות ומגוונות. את הקונגרס הזה מקדמת הממשלה. הוא מקודם גם על ידי משרדה של הנציגה המדינית לפליטים ומאגרים, הגברת אוזרוז. בנוסף לכך, הקונגרס מקודם גם על ידי המרכז הלאומי לחינוך פוליטי של משרד הפנים, שגם הוא שייך לממשלה. לדעתי, אנחנו כבר על הדרך להצלחה, אבל אנחנו צריכים לראות איך אנחנו נלחמים בגזענות, ולא רק פעם בשנה, אלא בחיי היום-יום שלנו. אנחנו צריכים להיכנס עמוק יותר לראשם של הפוליטיקאים כדי שיהיה מובן מאליו וטבעי שישמעו את קולנו. automatisch so wird, dass eben diese Stimmen auch mitgehört werden bei politischen Entscheidungsprozessen.